עכשיו אנחנו משחקים בדריל. עשינו את חלק א', עכשיו ב' ומחר יעלה ג'. אם לא ראיתם את א' לכו לצפות, ועכשיו יש איתנו שחר שהיא לא הייתה בא', היא תהיה איתנו בחלק ב' וג', ואם אתם כבר פה, תירשמו ותשימו לייק. בואו נתחיל. מפה 6 היא ממש קלה. כאילו יש את השלב האחרון שלי הוא הכי מאתגר. בואו נתחיל. מה? אתם אותי בלי אולטי. בוא. קופצים במקפצה, אני קודם. כן, עברנו הרבה מהמפה. מה, מלא עבר? זה קל, זה קל. מה קורה לי? באמת? עדיין. גם אני סיימתי. מה, זה לא נחשב שסיימתם אם עדיין לא סיימתם? אני כבר הגעתי. די, השארתם אותי פה בלי. בולה, בולה. אתם לוקחים את הכל. זה היה לי גמר את הכל, זה לא אני. הנה. זה נשאר אולטי עוד מהזה. אנחנו חוזרים עליו. לא, הוא גמר. חזיר תיבות. אני מגיעה לירוק עכשיו, עוברת פעם ראשונה. טוב, יאללה, אנחנו... הנה, אני עברתי פעם ראשונה. עוד מעט עוברים אני עוד שנייה, עוברת פעם השנייה. אז לא, אני צריכה בלי... עוד מעט עוברים למפה 7. יש שם משהו? יש פה פינה מהירה. די, נו, אתם רציניים? יש פה פינה מהירה. לא, הפסדתי. עברתי. שיט. אור נתקעתי, כן? עמדתי בטלפורט השני, אבל עברתי פעמיים. לא. כן. זה פעם אחת אז. פעם אחת. טוב, אני בינתיים מעבר למפה 7. עברתי פעמיים. שחר עבר פעמיים, יאלי עבר פעמיים, כולם עברו פעמיים. טוב, יאללה, מפה 7. טוב, יאללה, מפה 7. יש פה רק אחד, וכנראה לא מאמין לזה. דום סאולי, דום. איך עברת את זה כל כך מהר? אני צריכה את זה. יש. מה טמבל, מה יש? אני לקחתי את זה. איך, מה זה? די, נו. יש. חשבתי לך טוב. תמשיך, אדיר. אני עוד שנייה מסיים את המפה, נשאר לי 2 שלבים. וואו, יאללה, זה קשה. עוד שנייה, אני צריכה אולטי. חכי, אבל אני אמות. אור, סיימתי את המפה. גם אני צריך אולטי. אתה הסכמת. כן, אבל תני לי גם. טוב, אז אני לא חוזרת. לא! חזרתי. זה שלב... מה זה? יש... ואז אני מתקרב. הנה, אני עברתי פעם ראשונה. אני עברתי... זה לא נקרא לעבור את כל שלב. עוד שנייה. יאללה. גם אני עברתי... לא נקרא לעבור. לא, נכון, אני עברתי את השלב הזה, התכוונתי. מה? זה כן נקרא לעבור. עדיין לא. די, נדחקו לי שם. איפה אתם? אתם יודעים שזו פעם שנייה שלי פה. טוב, סיימתי, אבל מתתי. מהזון. גם אני סיימתי, אבל סיימתי, עכשיו זאת עוד שנייה פעם אוקיי, יאללה, דרעי 8. גם אני סיימתי, אבל מתתי. טוב. הנה, סיימתי. אני עוד שנייה סיימתי פעם שנייה. עוד שנייה. יאללה, דרעי 8, בואו ננסה. יאללה, דרעי 8, רדי. שנייה. יאללה, דרעי 8, בואו נתחיל. זה מה פרצי. באמת,
טוב, יאללה, מפה 8. אין, אני תקועה פה. כיף חיים. תקועה פה. סאולי ב... יאללה, תזוז, תשאיר לי את זה. יש לך בלתי כי אתה צריך. לא. לא, בוא, אני אחכה לך פרקתי שלי. ואז אתה גם תעזור לי. שנייה, אני אנסה לבוא את זה. בוא, אח שלי. מה זה? שיט. אני בלי אולטי. יש. די, נו, גם אני נתקעתי בלי אולטי. אני לא. תקוע פה. פער 8 קשה. היי שחר. היה לי בעיה. די שחר יש לי פה. איך, אני חזרתי. אחורה. אור תגיע אליי. אני סיימתי את המפה. אור תגיע אליי. סיימתי את אני לא יכול. אני מת מהזון. יש, גם אני סיימתי אותה. טוב, אני מתתי. אני עברתי. טוב, בינתיים נראה לכם את מה יש. אני הייתי שם, זה המפה. יאללה, שלום. שנייה, תן לי, אני... טוב, עכשיו זה דריל. תתרפא. עכשיו זה דריל 9. נכון? 3, 4 טס. טמבל. טוב, יאללה, זה דריל 9 עכשיו. נחכה שהם יסיימו את המשחק. אנחנו עוד בקרב. כן, אנחנו עכשיו. די שחר. מה? טוב. הנה. טוב, הם שנייה מסיימים. בניצחון מתוק. לא. טוב, בסדר. טוב, יאללה, דריל 9. יאללה. טוב, יאללה, מתחילים. יאללה. אתה יודע מאיפה זה. טוב, יאללה, דריל 8. גם אני. גם אני. יואו. תבע אחת, אז אני אתן על עוד שלי. תראי. תמתי. לא, מה? די, נו. מה היה? איך? איך אתם עוברים את זה? אני סיימתי את ה... אני סיימתי. איך אתם עוברים את זה? איך סיימת? אני סיימתי כבר. איך עברתם? יש, גם אני סיימתי אור. יש, גם אני. נשאר לך עוד אחד. מה עוד אחד? בסדר, זה שלב קל. אפשר אותי. שנייה, גם אני צריכה עוד דיבר. טוב, יאללה, אפשר להתחיל. לא, אבל אין לי. כבר יש זון, אין מה לעשות, אני גם ככה נתחלתי. לי לא היה לי ולא היה לי. אוקיי, יאללה, דריל 10. טוב, אחרי... תראה להם את המפה, כי הם לא ראו את הדרך השנייה. זאת המפה. טוב, יאללה, דריל 10. חכו. ומה יש לזה? תחסום את הבוטים ותשים סיפורים. וטעינת סופר. יאללה. טוב, יאללה, מתחילים דריל 10. ומחר יעלה חלק ג'. מחר יהיה חלק ג', כן. איך יאללה לקח 2? לקח 2, ראיתי את זה. יש. תודה אותי. שנתקעת בי ואחר כך זה יחזיר אותי. מה?
הוא עבר את זה. יש. צריכה להשיג אותי וצ'יקח אחד כזה. מה זה, איפה אני? טוב, יאללה, דחי ל10, זו המפה האחרונה להיום, ומחר יעלו. ואז יעלו מפות, ואז נעלה מפות אחרות. צריך ליצור את המפות האלה? כן. זהו, סיימתי. לא, גם אני. אבל אני חייב אולטי. לא, שנייה, לא, אף אחד לא להרוג אותי. לא להרוג. 3, עכשיו, 4, אוקיי, חבר'ה, יאללה, אז ביי.